הפסוק אומר, שיחו בכל נפלאותיו. כלומר, יש מצווה לספר את הניסים של השם יתברך. שיחו בכל נפלאותיו. לראות את יד השם, לראות את ההשגחה הפרטית של כל אחד ואחד על עצמו, ויותר מכך על עם ישראל. העריך על זה הרבה רבנו בחייה בחובת הלוות בשער הבחינה. שכפי שרואה האדם שיש יותר השגחה עליו או על הקבוצה שהוא חי בה, על הציבור שהוא חי בו, כך הוא חייב לעבוד את השם יתברך יותר ויותר. שלשון תהילים, מה אשיב להשם כל תגמולו היא עליי. ‫כשהקדוש ברוך הוא גומל עם אדם יחיד או עם ציבור חסד, הרי הוא צריך לקבל מזה הכרת הטוב גדולה יותר. שיחו בכל נפלאותיו. אז לכן מצאתי לנכון היום לספר לדור אשר לא ידע את שהיה, אתם כולכם דור שנולד אחר כך, הרבה אחר כך. אבל אני חייתי באותה תקופה או באותה מלחמה, וראיתי בחוש את אותם ניסים ונפלאות. חייתי והרגשתי את החרדה. הנוראה שהייתה לפני המלחמה. ביום עצמאות התשעה עשר של ישראל, ה' באייר תשכ"ז, קיבל ראש הממשלה לוי אשכול שישב על במת הכבוד במצעד של צה"ל, פתק, מהשליש הצבאי שלו. ששם נאמר שהצבא המצרי החל לנוע לתוך חצי האי סיני. למי שלא יודע, ב-56 מבצע קדש ישראל כבשה את סיני. היא נסוגה בלחץ המעצמות לאחר שמצרים התחייבה לפרז את חצי האי ולא לחסום יותר את מצרי טיראן בים סוף כפי שהיא עשתה לפני כן, ולתת לישראל מעבר חופשי לכל העולם. עכשיו, היא התחילה לזרים כוחות, בניגוד להסכם, וחסמה את מצרי טיראן. כלומר, לא נתנה לישראל מוצא לארצות אסיה ואפריקה. אבל היא לא הייתה לבדה. היא כרתה ברית עם מצרים, סוריה, ירדן, עיראק. ארבעתם קרטוברית והם זכו לסיוע גם מערב הסעודית כלומר כל ארצות ערב חברו כנגד ישראל. ישראל עמדה במצב קשה ומיד מיד התחילו בגיוס מילואים גייסו את כל כוחות המילואים והציבו אותם בנגב ‫הולמו לכוחות של מצרים. המצב הלך והחמיר. הלך והחמיר. המשק לא עבד. כולם מגויסים. לא מייצרים, לא קונים, לא מוכרים, לא נוסעים, לא באים. ישראל היא מדינה קטנה, היא לא יכולה לעמוד בכך. הצבא של צבאות ערב הוא סדיר, ‫זה המקצוע שלהם. הצבא שלנו הוא מילואים, זה אזרחים. החרדה הלכה וגברה, כי הצבא שלהם היה בערך פי שלוש. להם 547 אלף חיילים, לנו רק 264. להם 2,500 טנקים, לנו רק 800. להם 957 מטוסים, לנו רק 300. וגם ה-300 מטוסים די ישנים, צרפתיים, מיראז'ים, פשוטים. ושלהם מיטב המטוסים מיג 21 שהם קיבלו מהסובייטים. זאת השיבה שראשי הצבא לא הסתירו את הפחד שלהם ומסרו את האינפורמציה לממשלה. שהמצב מאוד מאוד קשה. והם נערכו בהתאם. את הפארק הלאומי ברמת גן קידשו לבית קברות. הכינו שם 40 אלף קברים. את גן העצמאות בתל אביב על יד הים, שעוד לא בנו אז את מלון נילטון, כלומר הוא היה הרבה יותר גדול, קידשו לבית קברות, הרבנות הצבאית, והכינו 20 אלף קברים. זאת אומרת, 60 אלף הרוגים זה היה הצפי. 90 אלף הרוגים, אז תבינו כמה וכמה פצועים. הרמטכ"ל באותה תקופה יצחק רבין היה עובד עצות, הוא לא יודע מה לעשות. ואני אקריא לכם מה שסיפר חבר מערכת מעריב, דוב גולדשטיין שהוא כתב את האוטוביוגרפיה, שני כרכים של יצחק רבין. הוא תיאר את המצב באופן זה רבותיי. יש ממשלה אבל אין שר ביטחון. כי לוי אשכול היה גם ראש הממשלה וגם שר הביטחון. הוא היה אדם מאוד מאוד חלש, שלא ידע לקבל החלטות אף פעם. המצור המצרי נמשך שלושה שבועות, מדינת ישראל הולכת ומתמוטטת מבחינה כלכלית, אין תעשייה, אין מסחר, לא נוסעים, לא באים, אין הכרעה. רבין מרגיש שראש הממשלה, אם יש כל שהיה גם שר הביטחון, מצפה ממנו שאף על פי שהוא רק רמטכ"ל, שיתפקד גם כשר ביטחון, שהוא יבוא ויאמר, זה מה שצריך לעשות. בימים הקריטיים האלה הוא היה מעשן 80 או 100 סיגריות ביום, הוא ישן חצי שעה או שעה ביממה, ואז בן גוריון קורא לו. הוא מעריץ את בן גוריון, והוא הולך לפגישה בתחושה שהנה סוף סוף הוא ישאב עידוד ממישהו שיחזק את ידיו. אבל לאסונו קורה בדיוק להפך. בן גוריון אומר לו את הדברים הכי חמורים בעולם. הוא אומר לו, מעולם לא הלכנו למלחמה בלי שותף אסטרטגי מעצמתי. ‫כוונתו? במבצע קדש, ב-56', בון גוריון נסע ברית עם אנגליה וצרפת. הם נתנו את הכיסוי האווירי למבצע קדש. כלומר, אנחנו צריכים בעל ברית, לך אין. אתה תביא את מדינת ישראל לשואה יותר גדולה מהשואה באירופה. זה שובר אותו, את יצחק רבין. ובטח שהוא מצוי במשך השבועיים ‫וחצי שקדמו לשיחה, בחוסר המנוחה, בחוסר השקט, ‫והיעדר היכולת להישען על ממשלה ‫מוצקה שיודעת מה היא רוצה, הוא מרגיש שנפל עליו נטל שהוא לא יכול לעמוד בו. בן גוריון אומר לו, תתחפרו, אל תראו יריעה. ואז הוא נשבר. המראיין שואל את דו גולדשטיין, אני מבין שאי אפשר, לא אז, ולא עכשיו, לרכך את המילה נשבר. גולדשטיין חוזר, נשבר, נחרצות. המראיין שוב שואל, יש שבירה פיזית ויש התמוטטות נפשית. גולדשטיין משיב, התמוטטות עצבים. הוא עייף, הוא לא ישן, הוא משתעל, הוא מלא ניקוטין והוא מקיא. דב גולדשטיין מוסיף שבשלב זה חיפש רבין מישהו להעביר לו את הפיקוד רבין עשה מה שאדם אחרי צריך לעשות הוא מרגיש שאסור לו לשאת בנטע לזה הוא מזמין את אלוף עזר ויצמן ששימש כראש מטה ראש אגם הוא אומר לו אני לא יכול לעמוד בזה קח פיקוד ויצמן ענה לו בשום פנים ואופן לא תתאושש אם תתפטר עכשיו זו תהיה פגיעה מורלית קשה כמו אובדן של שתי חטיבות לא נוכל לעמוד בזה. קח לך את הזמן, תתאושש, תנוח ותחזור לפקד. בפועל הוא נעלם מהשטח רבי. כמה אם הוא לא היה. מה היה באותו זמן? אני לא אכנס לפרטים. יש כל מיני סיפורים. מאחר והם שמועות שמועות קשות, אני לא אפרט אותו. בתכלס הוא לא היה. ובסופו של דבר מינו את בר-לב ‫לסגן הרמטכ"ל. ‫מינו אותו שהוא יפקד על השטח. אם כן, בואו נסכם. ראש ממשלה לא יודע מה להחליט. אני זוכר בתחנה מרכזית בתל אביב אז, חילקו חוברות כאלה קטנות, קראו לזה כל בדיחות אשכול. צחקו עליו כאן במדינה, לעגו לו, שאין על מי לסמוך, שאין מי שיוביל. לא, לא, הרבה לפני זה. יש כאלה שאומרים שזאת הסיבה שעבדול נאסר החליט לעשות את מה שעשה. רמטכ"ל, גם אין. צבא חלש, משק מעורר, מה יש? כלום, כלום. רע עמידתנו דלים וריקים. אני זוכר, התחפרו באדמה, ניסו לשים שקי חול, המצב היה קריטי. הצטווינו להדביק דבק על החלונות, מישהו יודע מה זה, זה בא להגן על הפצצות. ‫שכשיהיו הפצצות, הזכוכיות לא יופלו לפנים של האנשים. ככה עשינו. כולם, כל המדינה. לתקופה הזאת קראו תקופת ההמתנה. אבל הגיעו לקצה הגבול, רבותיי. הבינו שאי אפשר יותר. ‫ראש המדינה קורסת. מאפיות, מפעלים, כלום. ‫אוטובוסים, כלום. ‫כולם כלום. מגויסים. והיה זמן נורא, היה חמסינים, כולם ישבו בנגב בתנאים נוראים, גם בישיבות. אני זוכר המשגיח זיכרונו לברכה פרסקל אמר, תדעו לכם, כולם בשדות, כולם לא במשפחה, כולם יושנים באדמה הם פחדים, איך אנחנו יכולים לישון על המיטות? אנחנו צריכים כאן לעשות תפילות יום ולילה, והיו תורנויות, יום ולילה למדו. אנחנו צריכים עם התורה ‫והתפילה להגן. היו שיחות נוראיות. אז התקבלה החלטה. ביום שני, כ"ו באייר, בשעה שבע וארבע עשרה, ‫המריאו המטוסים. ‫197 מטוסים של חיל האוויר, קראו לזה מבצע מוקד, ‫יצאו להפציץ 11 שדות תעופה של מצרים. השאירו בארץ רק 12 מטוסי קרב להגן על שמי המדינה. ‫היה כאן סיכון עצום, מה שנקרא הימרו על כל הקופה. זאת הייתה תוכנית שכבר הוכנתה ‫שנתיים לפני כן. עם ו אם המטוסים היו מתגלים בזמן הטיסה, היה מצב שלנו אומלל. למצרים היו טילים, מה זה טילים? מצוינים, תוצרת ברית המועצות. מערך נ"מ הכי טוב בעולם. הכי טוב בעולם, מיטב הנשק הסובייטי. לכן היה כאן הימור כבד כבד, המטוסים טסו בגובה שלושים מטר מעל פני הקרקע כדי לא להתגלות. והנה קרה הנס הגדול, כל המטוסים הגיעו ליעדים. בסיני, לאורך התעלה, לאורך הנילוס, בכל רעבי מצרים. בלי שאפילו מטוס אחד התגלה. ולפי התוכנית הם פעלו. היו פצצות מיוחדות שישראל הזמינה בצרפת לפי מרשם ישראלי. לפצצות להפציץ את המסלולים. התוכנית אמרה קודם כל יש להרוס את המסלולים כדי שהמטוסים לא יוכלו להמריא ולאחר מכן יש לחזור ולהרוס את המטוסים המקורקעים. כל פצצה כזאת יצרה חור בעומק מטר וחצי ורוחב חמש מטר. כך פעלו, הרסו מיידית את כל המסלולים. בשבע ארבעים וחמש בערך, לפי המרחק של כל בסיס, הפתיעו את כל חיל האוויר המצרי. ופעלו מה שפעלו. בגל ההתקפה הראשון איבד חיל האוויר שמונה מטוסים, חמישה טייסים נהרגו, שניים נשבו, אחד חולץ. איש במטה חיל האוויר ובחיל המודיעין לא הבינו למה המצרים לא מתנגדים, למה הם לא יורים. הנ"מ לא עובד, המטוסים לא פעלים, חידה, תעלומה. המטוסים חזרו תדלקו, לקחו פצצות, נסעו פעם שנייה. 9.45 התחיל הגל השני של התקיפה, שבו הושמדו למעלה מהמטוסי אויב. פעם הראשונה הושמדו 200, עכשיו הושמדו עוד 100 מטוסי אויב, ונטרלו באופן מוחלט כל שדות התעופה. הם לא כשירים לגמרי, כל המסלולים הרוסים. גם הפעם היה נס גדול. ‫הפעם כבר לא הייתה הפתעה. ‫הרסו את המסלולים, ‫הרסו את המטוסים, אבל נ"מ היה. ‫טילים היו. ‫רק מטוס אחד שלום נפל. ‫לא מובן ולא יאומן, ‫אבל אלה לא עובדות. ‫בשעה 10:45, ‫שלוש שעות אחרי פרוץ המלחמה, שלוש מאות מטוסים מצריים היו גמורים. כל שדות התעופה לא בשימוש. לא היה אדם אחד בממשלה ובצה"ל בחיל האוויר שהאמין שהתקיפה תצליח באופן כאו מוחלט, עם מספר כל כך קטן של מטוסים וטייסים שנפגעו. מפקד חיל האוויר, אלוף מוטי עוד, התבטא. אפילו בחלומותיי הוורודים ביותר, לא הייתי מעלה בדעתי. הישג מדהים כזה. בעלות בריתה של מצרים האמינו לדיווחים מצרים, שגם אני שמעתי אותם. ברדיו של המצרים אמרו, כוחותינו מנצחים בכל החזיתות. קראו לזה קול הרעם, בעברית. הם פעלו בלוחמה פסיכולוגית, היה להם רדיו בעברית, קול הרעם קראו לזה. והם האמינו. ולכן ירדן וסוריה ועיראק אמר אויב, ארדוף אשיג אך שלל, גם אם רצו להיות שותפים בניצחון, והתחילו להפגיז או-הו. או. כל ישראל כוסתה בפגזים מהתותחים של ירדן. ירושלים עשרות פצועים והורגים. מי שיסתכל בישיבת מיר למעלה יש קיר אחד שבור, פגז שפגע בישיבת מיר. כל ירושלים פוסטה, לא רק ירושלים, תל אביב, הכל, כל הארץ הייתה. בישראל לא היה שום רצון להתחיל עם החוסן הזה. ושלחו לו הודעות, אל תיכנס לעסק, תפסיק. הוא לא הסכים. כמה שדרים דרך ארה״ב, באמצעים שונים, הוא הלך עם הראש בקיר. ואז לא הייתה ברירה, אלא לצאת למלחמה נקודת. מעת השם הייתה זאת. זה כלל לא היה בתוכנית. ביום השני של המלחמה, חיל האוויר המשיך להתקיף את עיראק. ‫זה עשרות מטוסים שהתכוננו להשתתף במלחמה. ומהיום השני ואילך, השטח נקי, אין מטוסים. והם התפנו לעזור לחילות הקרקע, חילות השדה, בתקיפה של מוצבים, של עמדות וכדומה. אז לסיכום רבותיי, הניצחון הושג לא בשישה ימים, אלא בשש שעות. שש שעות הושג הניצחון, שאין לו אח ורע בתולדות ההיסטוריה של עמי תבל. כי כשאתה יוצא למלחמה לצבא פי שלוש ממך בשטחים עצומים מדינת ישראל גדלה פי שלוש. איך זה קרה? ציינתי, אף אחד לא ידע, אף אחד לא הבין. האמת התברר רק מאוחר יותר ואני אספור לכם את הניסים אחד לאחד. ניסים שאף אחד לא יכול לחלוק עליהם. בכ"ה בערב, כ"ה באייר בערב, הממשלה החליטה לצאת למלחמה, שקראו לה בקוד סדין אדום. וחיל האוויר קיבל את הפקודה בלילה לצאת למבצע שכונה בקוד מוקד. והנה באותו ערב ‫בעולק וו, החליט סגן נשיא מצרים ושר המלחמה, עבד אל חכים עמאר, ‫לקיים מחר בבוקר, ביום שני בבוקר, סיור אווירי מעל סיני, לנחות ברפידים ולהיפגש עם הכוחות, ‫עם מפקדי הכוחות של מצרים בסיני. הוא צירף אליו את בכירי מפקדי הצבא, מטוס נוסף היה, שבו היה ראש ממשלת עיראק. מטוס שלישי הייתה יחידת קומנדו שנועדה לשמור על כל האח"מים. ואז קרה דבר מאוד מוזר. שר המלחמה המצרי הורה לכל יחידות הנ"מ לנצור את האש, בין שעה שבע לשמונה, ‫מתוך חשש שמא הם יפגעו בה, בו ובשאר האלופים, בדיוק בין שבע לשמונה. וההוראה הייתה שמותר לפתוח אש רק בהוראה ישירה שלו, של סגן הנשיא, של שר ההגנה. לא רמטכ"ל, לא מפקד חי, לא כלום. בלי אישור שלו אין כדור אחד. אז כשהופיעו המטוסים הישראלים, אף אחד לא יכל לירות עליהם. כי הייתה פקודה. נצור אש. כשהם רצו לנחות בשדה התעופה בביר גפגפה, שלאחר כך קראו לה בעברית רפידים, הם ראו שכבר אין איפה לנחות, כל המסלולים כבר גמורים. אבל זה כבר היה מוכר מלך. אלה עובדות. השמועה סיפרה אבל לזה אין לי הוכחות, ‫זה הכול עובדות ברורות. שגם המקם לא פעל, כי המקם של סיני היה מחובר אוטומטית ‫למערכת הנ"מ. ‫כלומר שכל הופעת מטוס על המקם גוררת אוטומטית ‫ירי של הנ"מ בלי צורך בהפעלה אנושית. והבדיחה אמרה שגם אם תגיע ציפור, ‫עם מקור מתכתי, ‫הנ"מ יורה עליה. ‫ולכן, כדי לנטרל את זה, ‫היש לתת תורה שגם הנ"מ לא עובד. ‫נו, אז תגידו לי אתם. ‫מישהו ידע את זה מראש? לא. ‫מישהו צפה מראש? לא. ‫יותר מזה הוא אומר לכם. ‫היה ויכוח. ‫מתי הייתה התקיפה האווירית? ‫אלוף טל, הוא פיקד על הכוח הצפוני, כוח היבשתי, הוא דרש שהתקיפה תהיה עם שחר. למה זה לא היה? נראה בהמשך. מקובל בעולם שתקיפה אווירית מבצעים עם אור ראשון. איך התקבלה החלטה אחרת? נראה בהמשך. בכל אופן, זה היה המצב. ‫נז ראשון. נס שני. בכל בוקר הוציא חיל האוויר המצרי סיור. ארבע מטוסי מיג 21 חדישים יצאו כל בוקר לפטרול לראות אם ישראל לא מתקיפה פתאום. הסיור הזה התקיים כל בוקר מ-4.5 עד 8.5. ארבע מטוסי מיג. והנה הסיור של שבע וחצי לא המריא. הגנרל אל-חמיד אלדגירי, מפקד כוחות האוויר של המפקדה המזרחית, הבחין בזה והורה להתקשר לטייסת האחראית על הסיורים האווירים לברר את סיבת העיכוב. גם מפקד הטייסת התנצל על האיחור והסביר כי התעכב בביתו מסיבות אישיות ועכשיו הוא בדרכו על המטוסים. כמובן שהוא הגיע למטוסים כבר היה מאוחר מדי, הם כבר היו גמורים. למה הוא התעכב? מה קרה? זה התברר בתחקיר מאוחר יותר. ‫מפקד חיל האוויר המצרי, סידקי מחמוד, ערך באותו לילה מסיבת ריקודים לטייסיו להרים את המורל. אוכל, שתייה, הופעות, עד השעות הקטנות. ברור שהטייסים קמו קצת מאוחר. מובן מאליו שאם אותם ארבע מיגים היו למעלה, הם היו רואים את המטוסים שלנו באים, גם אם זה שלושים מטר. שלושים מטר זה יותר נמוך מהמק"ם. <laughs> אבל המיגים היו רואים אותם. וכמובן, הכל היה מטורפט. נס שני, נס שלישי, והכל זה דברים לא צפויים, זה לא דברים שאפשר להגיד שהמודיעין ידע לפני כן, לא. במקרה הבחור צי כזה, קם מאוחר, הסיורים הקודמים יצאו בזמן, ארבע וחצי, חמש וחצי, שש וחצי, שבע וחצי, עוד לא הגיע. נס רביעי על אחד הרכסים שבערי אג'לון בירדן, גלעד, בעברית קוראים לזה גלעד, בגובה 1,350 מטר היה ממוקם מקם בריטי משוכלל שכיסה את כל מדינת ישראל. כל מה שזז ראו אותו. כל שדות התעופה ראו בעליל. לא רק מדינת ישראל זה כיסה גם כמה עשרות קילומטרים בתוך הים התיכון, כל ספינה, קולוניה, כל אונייה, כל דקלט. מאחר וירדן עשתה ברית עם מצרים, גם המקם המצרי הוא עמד תחת פיקודו של מפקד מצרי, הכל. כשימרו מטוסי צה"ל בשבע ורבע בבוקר, יותר מדויק שבע וארבע עשרה יצאו המטוסים הראשונים מחצור, נמוך נמוך, 30 מטר, הוא קלט אותה. המק"מ בירדן קלט אותה, ואנחנו ידענו את זה. הסיבה שלא חיסלו קודם את המק"מ, כדי לא לעורר חשד. אם היו יוצאים לשם, היו מבינים שאתה שהמק"מ מפריע לך. אמרו, אין ברירה, תישאר. הבקר ראה פתאום על המסכים הרבה הרבה נקודות קופצות, רצות. הוא ישר קלט ש... כל המטוסים של ישראל ממריאים מערבה, מערבה לכיוון מצרים והוא שידר ישר למפקדה הראשית הוא היה מחובר למטכ"ל המצרי. את מילת הקוד להתקפה ישראלית. מילת הקוד שהוא צריך לשדר זה ענב. ענב בערבית זה ענבים. ענב. ואז הם צריכים לדעת שיש התקפה. הגיע איזה משהו שם למפקדה, והם לא מבינים מה זה. והוא נכנס לאסתר, ענב, ענב, ענב. הם לא קולטים במצרים מה זה. ‫בסופו של דבר, הם ניתקו את הקו, את תסכול. לא מבינים מה הבן אדם הזה שעוצר. מה יתברר מאוחר יותר? ‫זה הותאם <coughs> למערך המצרי. ב-12 בלילה, באותו לילה הוחלף הקוד כדרכם של קודים, מחליפים כל הזמן כדי שהאויב יעלה את זה. ב-12 בלילה הקוד הוחלף. הירדני לא שם לב ולא זכר והוא שידר את הקוד הישן. המצרי קיבל איזה דבר צופן שהוא לא מבין אותו. רק אחרי הרבה זמן מישהו אמר במצרים, רגע, אולי הוא שדר בקודים ישנים? אבל כשהרעיון הזה עלה, שוב, כבר היה מאוחר מדי. כבר המטוסים הפציצו. נו. הלא כל אחד רואה כאן בעליל את יד השם. עוד דבר לא צפוי, עוד דבר לא מובן, וכל אחד קשור עם השני. מספיק שחוליה אחת לא תתחבר והעסק הלך. הלך. אנחנו צריכים את הרצף, אותה הוראה מוזרה שבין שבע לשמונה אין נ"מ, אותו כישלון של הסיור שלו יוצא, אותו חוסר הבנה של האיש המצרי בטעות של האיש הירדני, וכל זה באותו זמן. הכל קורה בדיוק בין שבע לשמונה, בזמן הקריטי. האם יכול מישהו אחד בעולם להגיד שזה מקרה? ‫ודאי שלא. ‫ודאי שלא. האם מישהו יכול לומר ‫שהמודיעין הישראלי ידע על זה? ‫ודאי שלא. אלה לא היו דברים... שבמצרים ידעו על זה לפני כן. ככה יש לך מעגל, יש לך מדליף, יש לך האזנות, אתם יודעים. לא זה ולא זה ולא זה. זה הכל דברים שקרו בפתאומיות, בהצטברויות של מקריות. נו. כששר הביטחון משה דיין אישר את התקיפה האווירית, כמו שאמרתי לכם, מפקד האוגדה הצפונית ישראל טל דרש שזה עם שחר. מפקד חיל האוויר, הוד, התייעץ עם מפקד המודיעין של חיל האוויר, בחור בשם ישעיהו ברקת. וברקת סיפר ככה: כינסתי רבתים וסמלים מודחי קורס טיס. אינטליגנטים מאוד. ששירתו מחלקת מודיעין, התשסתי איתם, מתי לעשות? כמו שטל רוצה, בבוקר השכם, או בשעה שאנחנו החלטנו לפני כן, שבע וחצי. הם פסקו שיש לתקוף בשבע ארבעים וחמש בבוקר, לאחר שהמטוסים המצריים יסיימו את צהירי הבוקר שלהם, הערפל התפזר, הטייסים יהיו מרוכזים בחדר אוכל, מוטי עוד הסכים, ולירוקים לא הייתה ברירה. ובכן, שוב, אתם לב טוב, זה מקריות. אסף כמה אנשים שהלו אותם, ובדיוק הם אמרו כך. הלוא כל אחד רואה את השם הייתה הזאת, לצורה הכי ברורה. ומה קרה לאחר ששת הימים? כמובן. שכחו לגמרי מה היה לפני כן, שהרמטכ״ל התמוטט, שראש הממשלה הוא לא ידע, את בתי הקברות שהכינו, כלום, כוחי ועוצם ידי עשה לי. אני זוכר, כל שבוע יצא ספר על אל, אלוף אחר, אלוף מודיעין, אלוף שריון, אלוף אוויר, מה הוא? מלאך קטן עליו. והוא וחוכמתו ותושיותו עשו את החייל הזה. איך זה? איך זה בתוך שבוע שכחתם את הכל, איך עמדתם על הברכיים? אז תבינו, תבינו מה זה. עם לבוא ולודות בורא עולמים, אתה עצלת אותנו. לא. ואז התחילה המתקפה הראשונה, שלא ניכנס לפרטיה, למה בחורי ישיבות לא מתגייסים? למה? למה לא משרתים בצבא? אז. התחיל בזה הקיבוץ הדתי, לא החילונים. אני זוכר כמו היום. אבל זה נושא לחוד. עכשיו אספר לכם עוד אנקדוטה. מפקד פיקוד דרום, שהוא פיקד על כל הכוח ‫שפלש מערבה למצרים, היה אלוף ישעיהו גביש. שכינו אותו שייקה. אני עוד זוכר ב-66' את הסיור שהוא בא לעשות בישיבת פוניבז' עם כל המטה שלו. ארבעים קצינים, והרב הסתובב איתם בכל הישיבה, הראה להם את הכל, הסביר להם. ובכן, בערב מלחמת יום ראשת הימים, כל מפקד מוסר כל מזה פקודת יום. בערב מלחמת ששת הימים, שייקי גביש הכין פקודת יום. בפקודת יום הוא כותב ככה: גורל מדינת ישראל נתון בידיכם, עיני העם כולו נשואות ברגע גורל הזה עליכם, ומתפללות לניצחונכם ולשלומכם, והי השם עמכם. ישעיהו גביש אלוף, אלוף פיקוד דרום. חמש לשישי, שישים ושבע. זה נוסח פקודת היום. ‫היום היה סופר, קראו לו משה פראגר, ניצול שואה שהצליח לברוח בגטו ורשה, וכתב הרבה ספרים. הוא מתאר שהוא בא למטכ"ל להיפגש עם גביש, ואני אצטט לכם בדיוק מה היה שם. שמי ישעיהו גביש, החבר'ה קוראים לי שייקה, הושיט לי יד ללחיצה חמה. ניצלתי את הקפיצה הצרה מן החזית אל המטכל, אני מוכן לחטוף שיחה איתך. שאלת הפראגר, סלח לי אלוף גביש על העזות שבי, חשוב לי מאוד לדעת איזה סוג חינוך קיבלת בילדותך. בבקשה. אשיב לך ברורות. אני מחיילי הפלמ"ח, נולדתי בתל אביב, אני חניך זרם העובדים. זה זרם של הסוציאליסטים, של ההסתדרות. והאם מוצאך מבית מסורתי? אולי ספקת איזו מידה של השפעה דתית אצל ההורים שלך? לא. אינני אוכל שום דבר מיוחד, הגיב קצרות. ההורים שלי לא דתיים. אבא לא הולך לבית כנסת, רק פעם סיפר לי שבציורתו לימדו אותו לקרוא בספר תורה מקום מצור בלטביה בעיירה ליד ריגה. אך, כל זה נשכח ממנו, שום דבר. אם כן, סלח לי, אלוף גביש, נינן צעצעת לחלפתא פתאום הרעיון הזה לסיים את מנשר הקרב המיוחד לחיילי ישראל שוכן אל עדך לקראת המערכה המחרת במדבר סיני באותה קריאה מופלאה, ויהי השם עמכם. מנין שם שמיים שגורו בפיך. אין לך שום רקע, שום כלום. הלא בעצמך תדע שזאת כלל לא הייתה הנוסחה המקובלת בפרסומים ממלכתיים, ומכל שכן בהצהרות של צה"ל. אולי ההפך הוא הנכון. נכון, ההפך היה נכון. אני זוכר עד היום את הכרזה. שהתנופפה מעל במת העצמאות במצעד, פעם היו עושים מצעדים. ישראל בטח בצהל עזרם ומגינמו. כן, ככה בן גורם כתוב. ועוד דברים כאלה. עונה לו אלוף גביש, אספר לך בקיצור נמרץ כיצד זה קרה. היה זה בימי הכוננות שנתארכו יותר מדי. הכוחות שלנו נפרסו במרחבי הנגב. והאויב המצרי דוחס את גייסותיו ללא הרף לתוך מדבר סיני. אנו מצפים להכרעה מדינית מאת הממשלה, לנוע או לא לנוע. המתיחות היא מרבית עד להתפקע ממש. לילה אחד, עברה לילה לא שינה. ואז יצאתי החוצה, מתוך מוצב הפיקוד המרכזי שלנו, שהיה מוסווה בצורה יפה. ‫הרמותי עיניי אל השמיים, המכוכבים, בלב התעוררה תחושה עזה ומדרבנת. ‫איזו רוח של השראה עברה עליי, והניע אותי. ‫העמקתי מבטי אל עבר לקו הגבול שלנו, ובבת אחת חשתי בעליל את כל תעצומות גייסות האויב שרוגזו הפעם נגד ואמרתי לעצמי, אני המפקד. ‫הלאיות לאחריות להתמודדות גורלית זו? זאת התמודדות על כל המדינה, על כל האוכלוסין. אתם זוכרים מה אמר בן גוריון לרבין? אתה מוביל את המדינה לאסון יותר גדול מהשואה. ‫זה לא יעשו כולם, ידעו את זה. זאת צריכה שהתפרסמה. ‫ובן רגע נדלק הניצוץ המזהיר הזה לקרוא אל השם אלוקי ישראל, כפי שעשו זאת לוחמי ישראל ‫ומצביעיו בימי התנ״ך. ואת ספר התנ״ך דווקא למדתי היטב בבית הספר ואת המלחמות כפי שהם רשומים בדברי הימים, ידעתי בעל פה. ספר דברי הימים. ‫פתאום הוא אומר, הרגשתי בפנים משהו. אני חייב לקרוא לאלוקים. ואז חזרתי לחדרי במוצב הפיקוד, החלטתי לנסח בעצמי פקודת יום מיוחדת. כי בדרך כלל מי שמנסח את זה קצין חינוך, דובר צה"ל וכדומה, אדם שמתמחה בניסוחים, והמפקד רק חותם. אני מנסח. פקודת יום מיוחדת שנפרסם אותה מיד עם פתיחת המערכה. באוזני הידידה, הקול חזק וכובש הקריאה הזאת, אשר הושמעה בימי ירושפט מלך יהודה מפיו של הנביא, יחזיאל בן זכריהו, כשהייתה עליו רוח השם. זה כתוב בספר דברי הימים ב', פרק כ'. אל תראו ואל תחתו מפני המון הרב הזה, מחר צאו. לפניכם, מאחר צאו לפניהם, והשם עמכם. כך ישבתי וניסחתי את המנשר לחיילים. וזה לשונו. ביום זה אינכם עומדים בפני המשימה הנעלה בחיינו, הגנת מדינתנו. האויב המצרי ערך כוחותיו, עומד לתקוף את גבולנו. גיסותיו נעים ונערכים במרחבי סיני והרודן המצרי מתרברב בכוחו וביכולת לחימת צבאו. מפקדים וחיילים, גורל למדינת ישראל נטול בידכם. עיני העם כולו נשואות ברגע גורלי זהה אליכם ומתפללים לניצחונכם ולשלומכם. עלו והצליחו, ויהי השם עמכם. חתום. זה היה אוגביש. לאחר שהוא הסביר את כל זה לפראגר, שואל אותו פראגר, המותר לי לשאול אותך על אוגביש? באיזה צורה קיבלו החיילים שמפיקודך את המנשר עם הקריאה הזאת? אגיד לך את האמת. המשיך לספר ברוב אדיבותו. עוד באותו לילה, לאחר שניסחתי לעצמי את פקודת היום, קראתי לקצין החינוך החדיפתי שלי, נתתי לו לקרוא הראשון את המנשר ולחוות דעתו. הוא קרא והגיב בהפתעה גדולה, הכל בסדר. אבל הפסוק הסופי הזה, מה קרה איתך? מה פתאום? מה זה, כאן פסוקים? לא נכנסתי עמו בוויכוח, פקדתי עליו קצרות. את הפסוק הזה אני בחרתי, עליך להדפיס את פקודת היום. פקודה זה פקודה. וכך פורסמה והופצה פקודת יום מיוחדת. זו, קצין החינוך שלי הודה לי אחר כך, בתום הקרבות ניגש אליי ואמר, המפקד, אתה צדקת ממני. החיילים <חילים> סיפרו לי שאת כל הדברים היפים שנאמרו במנשר הקרב שלנו שכחו, לעת מהלכה של המערכה האכזרית, היא הייתה אכזרית פה. רק הפסוק הזה נחרט עמוק, עמוק במחשבתם והכרתם. ודווקא ברגעים החמורים ביותר של המאבק, ויהי אשם עמכם. זה מה שהם זכרו מכל המנשא. ואז הוא המשיך וסיפר, שייקה גביש, לאחר הניצחון המכריע הזמינו אותו, ולא רק אותו, את כל האלופים. ארצות הברית לאסוף כסף. מלחמה עולה הרבה מאוד כסף. אם כן נתנו להם הופעות, נפגשו עם גדולי המיליונרים, שאז היו אנשים, זה היה אז הרבה מאוד כסף, תרמו מיליון דולר כל אחד. ובאחד המפגשים עם אותם גבירים גדולים, אמר לו רב, תשמע אני רב של קהילה, אולי אתה מוכן לפגוש גם פעם את עמך, לא רק את אותם סלברטיס, העמך רוצה לראות אותך, אמר לו אני בא. איך הוא חר לתהליך ההוויה זאת? בית הכנסת היה מלא יהודים, הרב הציג אותי בנאום נרגש, אינני יודע איך ומהיכן השיג זאת, אבל בידו הייתה הנוסחה של פקודת היום שלי עם פרוץ מלחמת ששת הימים. מי שהקריא הרב את הפסוק הזה, ויהי השם עמכם, והצביע עליי שאני הגנרל הישראלי שכתב זאת, ושאני התפללתי לעזרת השם אלוקי ישראל שיביא לנו ניצחון במלחמה, פרצו כל היהודים הנאספים בתשואות מרעישות. הייתה זו התפרצות של התלהבות יהודית, שקשה לי לתאר אותה. אנשים בכו מתוך התרגשות. אנשים חיבקו אותי, הרעיפו עליי נשיקות. הייתי כל כך נרגש ונשער, כי במעמד זה הובהר לי באיזה מיתר גנוז ומקודש, בנשמת האומה, הצלחתי לנגוע עם פסוק הזה. עד כאן הרעיון עם אלוף פיקוד אורוים שייקי גביש. ‫לשם מה סיפרתי לכם את זה? אנחנו רואים רבותיי שאצל כל יהודי, רכוק באשר יהיה, מעולם לא קרא ולא שנה, וגם לא ראה אפילו פעם אחת את ספר תורה, אפילו בר מצפו לא עשו. יש את הנקודה היהודית, יש את האמונה הפנימית, ולא ניתן לעקור אותה, אף פעם. אצל אחד מהם היא התעוררה על יד כבשני אושוויץ, ‫עלת תאי הגזים. אצל אחד היא התעוררה לפני קרב גורלי ומכריע. ואני אספר לכם. הנחל המוצנח, עדות חמישים, שרובו היה קיבוצניקים, וחלק גדול גם שמוצניקים, אנשי שומר הצעיר. הם התכוננו לצנוח באל-עריש. זאת הייתה התוכנית האופרטיבית הראשונה. בכל תקופת הכוננות, בשלושת השבועות, הם צנחו וצנחו וצנחו בחולות, כדי שיהיו מוכנים לרגע הקריטי. אבל, כמו שציינתי לפני כן, לא הייתה שום כוונה להילחם עם ירדן. אבל לא הייתה ברירה. ברגע האחרון שינו את התוכניות ולקחו אותם להילחם על העיר העתיקה. לא רק שהם לא התכוננו לזה, זה קרב מאוד מאוד קשה. הם הגיעו ליד ישיבת מיר, מי שיודע איפה זה בית ישראל, ליד ישיבת מיר עברה גדר, שם היה שטח המפורז בין ישראל לירדן היה שטח מפורז, שם זה היה. הם הגיעו והתחילו לחתוך עם מספריים את גדר התיל כדי להיכנס לאותה מלחמה. ואז הם ראו שם כמה בוחרים של ישיבת מיר. ‫הם ניגשו ואמרו, תדעו לכם, אנחנו הולכים לקרב מאוד מאוד קשה. מי שקצת מבין בצבא, יודע שהקרב הכי קשה נקרא... קרבות רחוב. זה מבית לבית, מחדר לחדר. זה קרבות עם אקדחים ועם פגיונות. אין, אין חורמות, אין ברירה. ונאמר לה מראש שהם לא יקבלו סיוע ארטילרי ולא אווירי, כי פחדו. בעיר עתיקה פצצה אחת יכולה להרוס מקומות קדושים וכל העולם ירד. אתם מבינים? וכידוע, בגבעת התחמושת נערך קרב מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד אכזרי, הרבה דם מוכז, ושם באמת הייתה טעות שכולם מודים בה היום, שלא נתנו סביב אווירי. שם אין מקומות קדושים, אין שום דבר, היו צריכים לתת שם הפגזות מהאוויר, ולא עשו. טעות פטאלית, ששילמנו עליה מחיר מאוד מאוד יקר. מי שיהיה בגבעת התחמושת תראה את המצבה ואת האנדרטה לכל אותם עשרות בחורים. ששפכו דמם ומסרו נפשם. ואחר כך בעיר עתיקה, מבית לבית, מרחוב לרחוב. אנחנו מבקשים, הם פנו לבחורי הישיבה, תעלו לישיבה, תתפללו ותלמדו תורה בשבילנו שנטליח בקרב. ודאי יהיו הרבה פצועים, ואולי גם הרוגים. אנחנו צריכים את התפילה שלכם. הם לא שאלו אותם אז, רגע, למה אתם משתמטים מהצבא? הם לא התריסו כנגדם אז, אנחנו צריכים לשפוך את הדם שלנו בשבילכם? כי ברגע של אמת, הכל משתנה. ברגע של אמת, הנקודה האגודית הפנימית יודעת שיש אלוקים בשמיים. יודעת, יש תורה או תפילה שהם למעשה נותנים לנו את הכוח. שייקי גביש מספר שפתאום, והוא לא יודע מאיפה למה, בא אליו הרעיון, המחשבה לפנות לאלוקים. אצל כל אחד יש את זה רבותי. לפנים. לפנים. זה מה שאנחנו צריכים לדעת. זה כל אחד. אצל אחד זה בא ברגע של שמחה, ואצל אחד ברגע של צרה. גם מאוחר יותר כשאותם חבר'ה צנחנים בגדוד חמישים כבשו את הכותל ואיבדו, איבדו הרבה מהחברים שלהם. כולכם ודאי מכירים את התמונה המפורסמת שהם נצמדים לכותל, בוכים כולם כמו תינוקות. לפני הכותל שספג דמעות, כותל הדמעות, גם הגויים קוראים לוולנג וולף. אף עם לא נדבק לשום אנדרטה, לשום פירמידה, לשום מי יודע מה. לא. כי יש אבנים שהן כמו לב, של קדושה, וזה ראו הפעם. זאת לא תחפושת, זאת לא דיפלומטיה, זה לא שידור ישיר בטלוויזיה, זה לא פוליטיקה, זה לא משחק, זאת אמת. ‫האמת שנגלתה אז? מה אנחנו היינו צריכים לעשות? לדעתי הדבר הוא מאוד פשוט. ‫הכי אותם ניסים ונפלאות, רבותיי, כשזכינו והתקיים בנו, כי מצאתך מארץ מצרים, כמו שאנחנו אומרים, ‫ולך דודי, ימין ושמאל תפרוצי. ימין זה הדרום. שמאל זה הצפון, מזרח זה קדימה, הכל בידינו. ימיל ושמאל תפרוצי ואת השם תעריצי. אם היינו עושים כך, ולא שגים אחרי הטיפשות והאבל של כוחי ועוצם מידי התפרעות והתנסות, אני משוכנע, לא יוצא לספק, שהיה מתקיים בנו כבוד השם נקלה, וכבוד השם עלייך נגלה. וכבוד השם עלייך נגלה. הייתה מתגלית השכינה, הייתה מתרחשת הגאולה, אבל איפה הכרת הטובה? האלף ב' של אנושיות, האלף בית של אמונה, לא הייתה. ואני לא אתאר עכשיו מה כן היה. ירידה רוחנית שאין דוגמתה. אז זה נושא אחר. לא באתי לקטרג עכשיו. מה היה בהמשך? זו טרגדיה נוראה. ‫אני רק אומר מה לא היה. ‫אני רק מספר מה כן היה. ‫את יד השם שלנו נראתה מעולם. ‫כולם ראו את זה. ‫אבל אתם למדתם בתי ספר. ‫מישהו לימד אתכם? ‫יסודי, תיכון, גבוה, לא. ‫לא מספרים לכם. ‫רק יספרו לכם ‫איפה האלוקים בשואה. ‫גם שם הוא היה. אבל הם לא שואלים איפה היה אלוקים מלחמת ששת הימים. הם לא מספרים שהם ראו אותו. אז זה הם לא מספרים. ודאי שלא. כי אז הם צריכים לפרוע את החשבון. אז מה עשו? כפיות תורה נורא. יש לי ספרון שכתב איזה בן דתי, חוזר בתשובה. והוא כותב, תיאר את כל הניסים. בצורה נוראה. ומה אומר, mm -hmm. מה הסקנה מכל הניסים שעשינו מה עשה לנו? שאנחנו צריכים לעשות שישה ימים חגים, לא יום אחד, שישה ימים להגיד הלל וחגים, ולעשות הרבה התנחלויות, בשביל זה נתנו את השטחים. לא אמונה, לא מצוות, לא שבת, לא מקווה, לא כשרות, התנחלויות. ככה הוא כותב, הפורט הדתי הזה. ואלה, חילוני, אני מבין. אתה ודעת, כל הספרון שלו רשום פסוקים, ואיזה ניסים, ואיזה נפלאות, כל הנתונים שאני אמרתי לכם, אני קראתי אצלו. ממנו לקחתי את כל החומר. דוקטור אחר. אבל מה המסקנה שלו בסוף? תדעו לכם, אלוקים נתן לנו את הכל בשביל שנקים הרבה התנחלויות. טיפס. טיפס. מה קרה הלכה קראת ים סוף? וימינו העם בה' אמרו שעבדוי. מה קרה בגאולה של מרדכי ואסתר? קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם. קיבלו מלכות שמיים. אמרו הקדוש ברוך הוא, הצלת אותנו? אנחנו עכשיו מקבלים את התורה יותר מאשר בהר סיני. כל העם חזר בתשובה. מה יהיה אחרי הניסים של חנוכה? אנחנו הולכים התנחלויות? כל העם חזר בתשובה. כל המתייבנים ועובדי האלילים נמחו כהרף עין, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. זו התודה רבה לבורא עולם. נתת, אנחנו צריכים לשלם. לשלם! מה אשיב להשם? אז תראו עד כמה איש בר לא ידע. ‫דשבר לא ידע, ‫וכסיל לא יבין את זה. ‫אבל אנחנו, רבותיי, ‫אנחנו בני תורה, ‫עלינו לדעת ולהלל, ‫לדעת ולשבח, ‫לדעת ולקיים, ‫לדעת ולשלם לבורא עולם ‫על זה שעומד לימינינו ‫בכל יום ובכל שעה, ‫על ניסיך ועל נפלותיך ‫שבכל יום עימנו. וככל שנגביר את התודעה הזאת רבותיי, כך נזכה ויקוים בנו במהרה ממש וכבוד השם עלייך נגלה